רוצה תרופה בטעם טוב? טוב. למה? כל כך טעים לי. כי זה כל כך טעים לך? אוי, אתה כזה מתוק, אומר רומשק שלי. איפה תרופה בטעם טוב? אבל לא לוקחים תרופה ככה סתם, אתה יודע? מה? לוקחים תרופה רק אם יש חום, או אם כואב משהו. כואב לי, אמא. כואב לי. איפה כואב לך? בבטן. אוי ואבוי. תרופה בטעם טוב. אתה מתוק הזה. תשמע, יש לי רעיון. אני מציעה שאולי קודם ננסה לשתות מים וללכת לשירותים, ואם זה לא יעבוד, ונראה שאתה לא מרגיש טוב, אז ניתן לך תרופה. מה? אתה מסכים? לא. אולי אתה רק רוצה תרופה כי זה טעים. כן. אז אני יכולה לתת לך אולי משהו טעים אחר. מה? תסיים לאכול את האוכל שלך בצלחת, ואז נחשוב ביחד מה, בסדר? משהו שהוא גם טעים וגם בריא. יש. וכשתסיים לאכול אנחנו נחפש ביחד, בסדר? מה? כשתסיים לאכול אנחנו נראה ביחד. אתה רוצה לתת לי נשיקה? יפה, אתה טובן. פיצמיץ, תן לי נשיקה באוויר.